יש אחד הדברים שהוא ניחן בהם והוא גם מאוד מצער, הוא האחוז ההרוגים המאוד גבוה. האחוז ההרוגים המאוד גבוה של בני קיבוץ במאורעות. במאורעות 36-37 נפלו קרוב ל-25 או 30 אנשי קיבוץ. דבר ששווה לבערך 15% מה... 10-15% מהמספר האוכלוסייה הכללית שלו. זו הייתה חוויה מעצבת. גם השפיע על האופן שבו הקיבוץ הכין את עצמו למאורעות 47 ולתקופה שקדמה לפרוץ מלחמת העצמאות באופן רשמי. עכשיו אנחנו, תנסו לעקוב אחריי, אנחנו נתכנס בחניון על מנת לעשות את דרכנו לגבעת המשק באופן מרוכז. מדהים שבתש... אבל אני לא יודע מדינה. בוא נשמע... פתוח, יופי, כן. פתחו לנו, זה המוזיאון. זה המוזיאון? כן. יש כאן די יפה. היית פעם ברמת הכובש, הכרת אותה ככה? קצת, מאוד קצת. את הסיפור של שבטה וזה אתה מכיר? שבטה במיסקה, שבטה במיסקה. איזה אזור גיאוגרפי הייתה אחרי? במה? בארץ. בעבודה שלך. בעבודה הרשמית שלך. בעבודה הרשמית שלי. בארץ. כן, אני חייב לדבר. אז הם... היו בצד של הקמת המדינה והשאירו אותם, והם הם אחראים לכל הפופוליזציה הזאת של הכפר הנטוש, כי הוא היה נוח להם, הוא קרוב אליהם. והם עשו שם המון פעולה. אבל כי א' יש אנשים פה באזור, ב' ממחיש תהליכי ההתיישבות האלה היו עושים בג'יוס, היו אותה של שייח, נכון? שייח מישי, של שייח משאי ונחיה. אז השייח ונחיה גר בג'יוס, הם היו גרים בג'יוס, כל אלה היו גרים בג'יוס. יום אחד היה ימן, הם לימן, אלה לימן ב-1902, הוואלי של צידון בא לכאן וגירש אותם מג'יוס, הוא שם במקומם את משפחת ג'יוסי, או ג'יושי בשמם האמיתי הקודם, שאין שום קשר, וגירש אותם לאט ולמחלות של היד. הם באו לכאן, תפסו את החורבה הזאת, יישבו אותם בחורבה, עם כל האף האריסטוקרטי שלהם, ככה משייך, תופסים לצד היד. באו עם כל אותו ג'יוס, והם מצאו באר מורלת, ויש אגדות על הבאר המורלת. הם קוראים מיסקי, זה שיבוש של השם מיסקינה. כשהיינו באים והיינו מתים מחלות וזה. כן, וזה. קיצר, הם באו לכאן והתיישבו, וכשבא נפוליאון, אז כבר הכפר היה קיים איזה 70 שנה. אבל לא היה גדול. אוי, זה מפת ז'קוטה. מפת ז'קוטן, שהיא מאוד לא מדויקת. אתה רואה פה את קלנסו שהייתה קיימת. טייבה, פרעון, וירתח שצריכה להיות כאן. הם כתבו פה ירתח במקום טירה. זה דר הספין, מיסקה. זה, הם באו לכאן. מיסקה היה כן צרעות גדול מאוד במרד. 39, האמת שאתה קצת כתבת דברים שהם... לא ירדת עד סופם של דברים. רבית.
והכפר הזה פונה ב-20 באפריל, ולא עוול בכפו, באמת לא עוול בכפו. מי? מסקי, אתה מתכוון, כן? אבל בסדר, הציעו להם כמו... הייתי בשלושה חודשים, הייתי אני אמרתי. כן, טוב, תודה. אני אכתף על מגדל המים, לפי מה שאני שמעתי, ירדנה כבר הזכירה אותו בשתי מילים. כבר לא זוכרים. למעשה זה אחד המבנים הראשונים שהוקמו בנקודה. ב-32 עלו הראשונים... וגם כתוב פה, מלבד הטעות, שבראש המגדל השאירו חרכי ירי. זאת אומרת, מעל מגדל המים ישנה עוד איזה מין ורנדה כזאת, מרפסת, שאפשר לצפות ממנה לכל הכיוונים, והיא שימשה להגנה על היישוב. ובשנת 36, ראשית המאורעות, הוצבה פה בחורה בשם חיילה פרוינד לשמירה. באותה תקופה, למאורעות כבר סיפרו לכם, או שאתם יודעים, אז אני לא אספר, אבל כדור חדר את אחד מהחרכים האלה, והיא נפלה. יש עוד שתי פרטים פיקנטיים. היות והנפילה הזאת היא שעוררה הד רחב בתנועה הקיבוצית, אז ממש... בסדר עכשיו, מנהיג הקיבוץ המאוחד בזמנו, מכירים את הבנקים? כן, ישראל השלמה. מצא זמן והתפנה כדי לקחת חלק בהלוויה. זה היה הקבר הראשון שקרינו פה בקיבוץ. בית הקברות שאותו הראיתי לכם. ב-36. כשהוא עזב את ההלוויה, הוא ביקש מאחד מעזריו, שאם אפשר, שימצא הסדר לקרוא למישהו מחברות קיבוץ המאוחד, על שמה של חיילה פרוינד. ואכן, ביגור, בדיוק התרחשה לידה, והנולדת קיבלה את השם חיילה. ברבות השנים חיילה שינתה את שמה, היום אתם מכירים אותה בתור עדי עציון, ואת ביתה בתור אלמה זק מארצנו הנהדרת. לפני שבוע נסעתי לבקר את כפר הולדתה של חיילה פרוינד. מה לי ולחיילה פרוינד? אבא שלי נולד באותו כפר. איזה כפר? פוריצק, אוקראינה. אז יצאת מהמחוגה בסוף. לא. זה היה כשמת חלום. עוד שאלה? אפשר להתחיל, אפשר להמשיך לצעוד? יאללה, צועדים. הכל היה אוברגרון עם לנטנה ודברים רעים, צמחים כאלה. אבל היסטוריה. האמת שזה, הפילבוקס הוא אחד המבנים, אולי הכי מעניין והכי מרשים בכל הקיבוץ. גם היום שבו הוא קם הוא מאוד מעניין. אתם תראו בעצמכם.
ותעלה את זה. אתה עכשיו עונה. בוקר טוב חברים, שלנו למעלה, כי אין מקום לכול. אז נעלה בשתי קבוצות. שני סבבות, סליחה. אוקיי, שמי משה, מי שלא מכיר אותי, ואני עובד בבית חולים אסף הרופא בתורן גנאי, ואני כל שבוע, אנחנו מדברים פה היום הרבה על מורשת, והיום אני ממשיך את הנושא של המורשת העכשווית. אני בתור מפעל חיים לזכרו של אחי, היום נוסע לקו עזה לחזק את לוחמי חטיבה 7 וחטיבה לוחמי האיסוף, וזה בסוף היום. רק יש היום חדש, אני מקווה שזה הכל יהיה בסדר מבחינת הבלונים. שיהיה לכם יום מקסים. תודה רבה, חזק ואימה. אתה תתפוס את כל הבלונים שם? כל ה... זה בלונים או עפיפונים? כן. וגם וגם עכשיו. מה? גם בלונים וגם עפיפונים. כן. יכול להפעיל את הדמיון. בגדול אתם יכולים להבין שרמת הכובש שבנתה את ה... זה ברור לחלוטין שזה קצת חורג מהשטח במיקור שלו, לא הייתה בונה פה עמדה מחוץ לגדר הקיבוץ. אתם צריכים, בואו נספר לכם בגבעות השרון, זאת הייתה גבעת שרון אופיינית. אם תסתכלו רגע מערבה, עובר שם הכביש 554 מכפר סבא לטירה, קחו את החלק התחתון של הכביש וקחו קו ישר למרכז הגבעה פה, קחו את המבנה שאני עכשיו מצביע עליו פה ממזרח ותקחו לכם קו דמיוני אלכסוני לראש הגבעה פה. זאת הייתה הגבעה כשבנו את העמדה הזאת. ברבות השנים העמדה הזאת הפסיקה לשמש לשמחתנו את ה... ייעוד שבגללו היא נבנתה, וערביי טירה, ותכף תשמעו כמה הם היו לטובתנו, החליטו לעזר בה לשם גידול תותים. בשנות ה-70 טירה נהפכה ליצואן מספר אחת של תותי שדה. 1970. לא, רציתי שנות ה-70 שמה, לא של 1870 אלף שם, כמה? 75 שנים. לא, האם 1800 במאה ה-20? בוא נתקדם. למאה ה-20? מאה יותר, מאה פחות, לא משנה. בוא נתקדם. 1780. 1770 של המאה הקודם. והיה להם קושי ליצור קרקע מזון נוחה לגידול תותים. החליטו לעזור ברמת הגידול. נעלשו במשך שנים, קרית כחול, עבור חממות של... העמדה הזאת היא עמדה שאני מניח שכולם, כולכם כבר עברתם את הוויה דולורוזה. מי שעוד לא, מי שעלה ודאי כבר ראה, מי שעוד לא, שים לב שממש איך שהוא עולה בחזית המבנה ישנו, ישנה כתובת. מי זוכר אותה? היום של אמריקה בגדה. מישהו יכול להגיד לי באיזה יום זה היה? זה יום הכרזת האו"ם. זה דוגמה אופיינית שאם לוקחים את היום שזה קרה, זה אפריל 48, כפסד בנובמבר זה 47, אפריל זה מתקרב. נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר 48. לא, הם רצו נאמנות. אני לא אעשה לכם טריוויה. 19 במרץ 1948. המרץ האסון הגדול. האמריקאים, האמריקאים הודיעו באו"ם שבניגוד למה שהם קודם שידרו לנו, מאחר והיו פה, הייתה פה תקופה קשה מאוד, בלשון המעטה, הם הבינו שאם אנחנו, אם מדינת ישראל, או המנהיגות של מדינת ישראל, תחזור על הקמת מדינה כפי שהתכוונו לעשות, לא גם כך נוראי. והם החליטו לשנות את המדיניות, והם הבינו באו"ם שהם עכשיו בעד זה, שכשהבריטים עוזבים, אם ככה, בואו נעשה פה משטר נאמנות לעוד מספר חודשים.
באותום יוצאו את העמדה הזאת וזה מה שקורה. תעלה, תסתכל ככה לפניך בחזית, ממש חרוט בבטון. כתוב יום גדלתה של אמריקה. אם היה אז טראמפ, אז לא היה לנו את הבעיה. לא, לא קשור לטראמפ. זה כן או שלא? מי שלא שמע את ההערה הזאת שלי, אתם חייבים פה להפעיל את הדמיון. העמדה הזאת לא הייתה בולטת כפי שהיא עכשיו. העמדה הזאת הייתה למעשה מוצנעת בראש גבעה מגבעות השרון. אמנם בפעם הראשונה מחוץ לגדר המשק, בינינו לבין הכפר הערבי טירה שהיה האויב העיקרי, אבל עדיין זה לא היה בולט כפי שאתם רואים את זה עכשיו. אז איך זה נהיה בולט? אני חושב שזה לא פתוח. איפה הוא שם סביב? הוא לא הקשיב, הוא לא הקשיב. מחו את החול פה. האמריקאים לא דיברו סתם. היו מודאגים. המצב שלנו היה בטטה. אתה ממש צודק. עד שלא התחלנו לתקוף. טוב, אנחנו לא עוסקים בזה, אנחנו עוסקים ברמת הכובש. ובכן ממש, ממש סמוך להכרזת המדינה ב-14 במאי. אמרת על אדמת חמרה שזה ברזל וחול. וחול. אני חשבתי שזה אדמה שהתחפה מהערים. לא, לא. זה אדמת השעה. ממש שחורה במרזבה עצמה. לא החליטה. נכנסה למבצע פה באזור שלנו כדי לכבוש את כפר סבא הערבי. לבד העיירה כפר סבא, העיר כפר סבא של היום, בסמוך אליה, ממש בסמוך הייתה, היה יישוב ערבי בשם כפר סבא. כפר סבא. שם המבצע, מבצע המדינה, לא צבת מלחמה. כדי שהמבצע הזה יסיים בהצלחה, דאגו גם מתי המבצע של מדינה הגיע לפיתוח ו... שיטרידו את ערביי טירה כדי שערביי טירה לא יוכלו לעזור בתגבורת לכפר סבא הערבי. על הטבח בכפר עשר אני לא צריך לספר, לפני חודשיים או שלושה הייתה כתבה גדולה מאוד על הקרב הנשכח. מה שעצוב בכל הסיפור, מי שרוצה לראות יכול לראות הכתבה. מה שעצוב בכל הסיפור שיום אחרי הקרב הזה, שבמהלכו נהרגו 24 מאנשי גוש תל מונד, אבל כל גוש תל מונד עצמו נשלחה הנה דחן הגדוד של חטיבת אלכסנדרוני. יום אחרי הטבח הזה נשלח הנה גדוד אלכסנדרוני מספר 31. הגדוד עוד לא היה במלוא הרכבו, ולמעשה נשלחה הנה פלוגה מורחבת. פלוגה מתוגברת. הגיעה בשעות הבוקר, ב-14 במאי, המפקד שלהם עלה על העמדה, תצפת את האזור שקיבל על עצמו לכבוש, והחבר'ה, מה שעכשיו? אנחנו כבר באמצע הקרב. והחבר'ה יצאו לקרב. ממש, אם תיקחו קו ישר בין הקיבוץ והעיירה טירה, הפלוגה המתוגברת התפרסה פה והתחילה לחתור לעבר הכפר. כשהם הגיעו ממש צריך לצלם יכול להיות שלא ברור לחלוטין, יכול להיות שהמפקד עצמו קיבל הוראה וכו' לכבוש את טירה, אבל אם תגלו התנגדות, אני מזכיר לכם, 24 שעות קודם מכיוון אחר של הכפר, הרגו 24 מטובי בנינו. אם תתגלה התנגדות, אתם נסוגים. עדיין היה איזשהו כיוון שכתוצאה משאר האירועים שהתרחשו פה סביב ה-14 במאי, הערבים מאיזושהי סיבה התפסו הכוחות, לא ערבים, כי הערבים ברחו מפה, חלק מהערבים. אבל שהכוחות שאמורים להגן על הכפר, תפסו איזה שכל ויפנו לבד. וכפי שאני אומר, איך שהם הגיעו לפעתי הכפר, נפתחה עליהם אש, שהם מיד בקשר שהיה ביניהם הבינו שאת זה הם לא יעשו.
והתחילו לסגת, הם נסוגו לגדרות המשק, ומה הערבים עושים כשהם רואים שהיהודים נסוגים? רודפים עוד יותר. תפסו ביטחון. והתחילו לנצל כוח ארטילרי שהגיע להנה ממש תוך כדי הקרב, אני חושב, לא בטוח, יכול להיות שאפילו היה קודם, ובכינון ישיר פגעו בשלוש נקודות במרכז המשק. אחד מהם, זאת העמדה הזאת שאתם, מגדל המים שאתם הייתם על ידו, ועוד אחד מהם זה בית קומותיים שכמו ראיתם, ואני ישנתי בו שנת צהריים. רגע, זה היה כוחות עיראקים שהיו בכפר? לא היו כוחות עיראקים, זה היו בעיקר מגיני הכפר, ואליהם התלווה איזשהו כוח של צבא ההצלה. קוגג'י. כן, יכול להיות שבתוך הכוח הזה היו גם מספר עיראקים, אבל זה... תותחים, אני רוצה שלא תתבלבלו, זה עדיין לא הפלישה של צבאות ערב, אנחנו ב-14 במאי. העיראקים, זה רק בהערת אגב, העיראקים בסופו של דבר הגיעו לאזור הזה רק חודש אחרי כן. עד לאן הם הגיעו? אנחנו נמשיך ותשמע. רואים מה קורה? רגע, ברור לחלוטין שמסיטואציה שבו חברי רמת הכובש חוטפים שוואלה, סוף סוף כובשים את טירה, פתאום חוטפים בצהרי היום פגזים במרכז המשק. כמובן שהבעלה הייתה מאוד גדולה, ובאיזשהו תהליך מהיר של התחברות לרוח התושבים, החליטו לפנות את כל האוכלוסייה הבלתי לוחמת. כולל את עבדכם הנאמן, העירו אותי בצהריים, רצתי בתעלות. היית בן 5, לא היית ב-43. בן 4. בואו לא נתעסק עם יום עינה ועינה. פינו אותנו לעבר הכביש, כביש כפר סבא טירה, והעבירו אותנו, כפי שסיפרו לכם, התחלה לרעננה, ושם... אגב, זה הזיכרונות הראשונים הטובים שלי. ומשם לגבעת השלושה, ועל יד גבעת השלושה לאיזה מוסד שנקרא סמינר למורים ומורות, ובסוף החופש הגדול, היות וזה החופש גדול, אז ניצלו את זה שהסמינר ריק. איפה הסמינר הזה? סמינר, זה על יד בלינסון. שער, סמינר שי. נכון. איפה סמינר שי? הבתים אגב עומדים עד היום. עכשיו הם משחזרים אותם, הכי לומד שם עכשיו. עכשיו יש שחזור. על יד זה ישנה גינה ציבורית מיוחדת חקלאית. משם בסוף החופש הגדול פינו אותנו למוסד עונים שנמצא פה בעיבורי כפר סבא. מוסד לנוער מיוחד. יוני 46, שנה וחצי אחרי ש... 49. שנה, 49, שנה אחרי שעזבנו את הקיבוץ, החזירו אותנו אלינו. אני רק רוצה שתבינו את הסיטואציה, שתסביר לכם היטב את הסיטואציה שרמת הכובש הייתה בה. מדרום לנו מושב צופית. כל מה שהם סבלו כאוכלוסייה, מלבד מדי פעם יריות, זה היה לפנות את הילדים שלהם לכמה שעות באותו 14 במאי. ישוב כפר אס, 25 מבני תל מוד נהרגו, כמה תעלות, כמה עמדות, אני לא בטוח שאפילו פינו את הילדים, אולי לכמה שעות. רמת הכובש הוציאה את כל אוכלוסייה הבלתי לוחמת למשך שנה שלמה, אבל זה לא רק בגלל שאנשים פה היו סתם פחדנים. אני מחזיק בידי... זה קו ראשון, מה זה? אני מחזיק בידי, רק לא הבאתי אותה, תרשים שיכול להראות לכם שמינואר 48 עד מאי 49, בכל חודש, כמעט בכל שבוע, היה כאן אירוע שקשור בירי. ירי נקל, ירי ארטילריה וכדומה. בכפר אס וצופית לא היו אירועים. כרגע הסברתי. תנאי, הוא הסביר, אתה לא... כל השנה השלמה הזאת. כל השנה השלמה, זה מה שהם ספגו. אני לא אומר לך שאולי פה ושם איזשהו יריעה או משהו כזה. התקשרתי לפני מספר חודשים לכפר אס ושאלתי אותו, תגיד, מלבד הפגז שפגע בבית המזכירות, אתה זוכר עוד משהו? האדם שהשתתף בקרב הזה. ברבע שעה. הוא אומר לי, טוב, אולי זה בגלל שהוא כבר בן 80 ומשהו ולא זוכר, כמו שאתה אומר, אבל הוא אומר,
לא זכור לי. ביררתי עוד קצת, זה פשוט היה הבדל בין יום ולילה. בגדול אפשר להגיד אפילו שבחלק מהזמן, בואו ניקח את ה... אתם על ציר הזמן, ההפוגה השנייה, יולי... אני אעשה לך הפוגה, ואני אגיד שכל מי שלא עלה לראות, שילך לראות עכשיו, ומי שלא שיקשיב לה. לסיפורים של יוסי. אז יופי, אז תעלו למעלה ותשמרו אותו שם ותעשו את זה עכשיו. איפה סיימתי? לא, הפוגה השנייה. הפוגה השנייה, מלבד הקרבות הידועים שהתרחשו בנגב והבטיחו לנו את הנגב, במדינה כבר בעצם לא הייתה מלחמה. זה בא לידי ביטוי בטענות שחברי הקיבוץ מפנים כלפי השלטונות. כולם כבר, אצל כולם המלחמה נגמרה, ופה אנחנו לא יכולים להרים את הראש מהתעלה. כל המשק היה חפור בתעלות, והאפשרות היחידה לנוע בין הבתים הייתה בתעלות. עד כדי כך המצב היה קשה, שנוצר פה איזשהו מושג שנקרא העלמה. חברי רמת הכובש יפנו לשלטונות ממש תחינה. חבר'ה, תשלחו פה מישהו, שיתכנן משהו, אנחנו כבר לא יכולים. אי אפשר לזוז, סדרו איזה מגן, איזה מחסום, איזה משהו שנוכל להרים את הראשים מהתעלות. אמנם זה רק אוכלוסייה לוחמת, אבל זה עדיין הפך פה, כפי שאני מספר לכם וכפי שקראתי, למשהו שהוא קשה מאוד. וכל השנה הזו מי נלחם נגדכם? איזה כוחות? סליחה? איזה כוחות נלחמו נגדכם כל השנה? אני עכשיו... רגע, הוא הבטיח על העיראקים. אז אני כאן... אני אגיע רק אם לך, נספר כשנגיע לשם. אתה רואה? רואי, דבר. אז ככה. אני, כמו שאמרתכם, אני דוקטורנט, שהדוקטורט שלי עוסק בכפרים הערבים שהיו פה, לפני הקמת המדינה. במסגרת המחקר שלי אני ראיינתי כמה עשרות תושבים. מה אתה לומד את זה? סתם. אני לא רוצה... בשביל שאני אוכל לתת לך את הסיור הזה. מה? בשביל שאני אוכל לתת לך את הסיור הזה ולתת לך דוקטורט. יש הרבה דברים אחרים לספר עליהם, לא? זה חשוב. אז בכל מקרה... זה חשוב לדעת, זה לא נכון. בכל מקרה... אני ראיינתי עשרות מהם וקראתי את הספרות בערבית וגם את הסיפורים העממיים שלהם וגם את המסמכים הארכיונים של ארכיון צה"ל, מה שפתוח, ואפשר לתת כמה מילים קטנות, לא בהרחבה יתרה, על טירה במערכות 48. אם אני מקודם סיפרתי לכם שהתקיימו ערב המלחמה קשרים חברתיים ומודיעינים ופוליטיים בין אנשי רמת הכובש לשכניהם בטירה ובמיסקה, אז אפשר לציין שהם נמשכו ממש עד למחצית אפריל 48, זמן קצר לפני הכרזת העצמאות. בתקופה הזו נעשו ניסיונות להגיע להבנות מקומיות שיאפשרו את שימור השלום בין כל יישוב לבין היישובים הסמוכים, בין מיסקה לתל אשר שהזכרנו כאן על הכביש ושדה ורבורג ורמת הכובש וכפר אס, אבל המגעים האלה כשלו, ולאחר שהחלה היציאה הערבית מן האזור והגיעו אליו כוחות מתנדבים, בהתחלה מסוריה, אלה הם הכוחות שמכונים בספרות הערבית השמים, ובעקבותיהם מתנדבים מעיראק, לא צבא סדור, מתנדבים פוג' חיטין בפיקודו של מדלול עבאס, נותקו כל המגעים. במענה לדרישה הישראלית לפנות את מיסקה, אז מיסקה התפנתה, אבל הם לקחו את כל הנשק שלהם, וזה היה מחדל שכוחותינו לא פרקו אותם מנשקם. הם הלכו ותגברו את ההגנות של טירה, ואפילו השתתפו בהתקפות על רמת הכובש. אנשי טירה הקימו ועדה לאומית שכללה את נכבדי הכפר, וגם הם מספרים על הסבל האזרחי שלהם במלחמה, על הקירה של נשים וילדים למערות בגבעת כוכב יאיר, ועל ההפגזות העונשין של חטיבת אלכסנדרוני על הכפר שמתוארות בהרחבה בספר אלכסנדרוני. הערבים מתגאים בעמידתו של כפרם ורואים במסירת המשולש לישראל מעשה בגידה של המלך עבדאללה. אז כל מי שיודע כאן ערבית, אז שמע בטח, לא יודע אם יצא לשמוע, את המילה תסלים, מסירת המשולש. אז מצד אחד הם רואים בזה מעשה בגידה, אבל מצד שני הם לא מוכנים לחיות תחת שלטון שאינו ישראלי, שלטון שלא מספק משטרה וחוק. הם מספרים שערב מסירת הכפר קצינים ירדנים הגיעו אליהם והציעו להעבירם את הכפר כולו על אנשיו לאג'לון, לכפר שיקרא טירה. אבל הם סירבו. בשנת 2017 הם הקימו אנדרטה למה שהם מכנים הנכבה לציון הנופלים בני המקום בשורות הצד הערבי בתש"ח. הדבר חולל סערה ציבורית בארץ וגרם להטלת קנס של 3 מיליון שקלים על העירייה.
זהו, זה קצת על הצד הערבי. הורידו את זה או לא הורידו? והיא עדיין קיימת. טירה למעשה לא נכבשה. טירה לא נכבשה, ואז היה להם דיסוננס קוגניטיבי של אנחנו שרדנו את המלחמה, מתו כאן אנשים, והנה אנחנו תחת שלטון ישראלי, והאדמות שלנו, היום הגבול, יש כאן קו בינינו לבין טירה, עובר קו שנקרא קו התלם. שקו התלם זה גבול השוחות העיראקיות, שהוא האזור שממערבו לו, האדמות הובקעו כרכוש נפקדים. ומנכסי נפקדים וממזרח לא נשאר האדמה הערבית עד היום. ומה שיוסי מספר שנה שלמה, היה כאן יריות ואנחנו נרחיב את הדיבור ביד הבא. עכשיו אנחנו, מה שנקרא היחידה. אנחנו קיבלנו את טירה, אנחנו החזרנו את האזור שכבשנו בדרום הר חברון. כאילו. בפועל, כי נתנו להם מכלולים וחדרים, וקיבלנו אזור שהיה בעיה ביטחונית קשה לישראל מאוד. כל תקופת הממשל הצבאי, האזור הזה היה אזור של הברחות ופיגועי פחה, ואנחנו נדבר על זה, אבל לא כאן, אנחנו נדבר על זה בתחנה האחרונה של סיורנו. מכאן יוסי יוביל אותנו, ויקח אותנו לאן. תסגור, תסגור אותך. אז זה לאן נקרא? עוד פעם, אנחנו עכשיו עומדים לצאת מגדר הקיבוץ. יש כאן שער שנפתח אוטומטית, אני יכול לפתוח אותו, אתם לא. מי שרוצה עכשיו לחתוך, רק הם מגיעים במרץ 48. איזושהי סיבה, זה הזמן. עד לטירה, הם כוכב יאיר, בטח זה שטח חברי. בלעדי. עוד דבר אחד, אנחנו נוציא לגדר הקיבוץ. לא לשתות. מי שאין לו מים, עד שנצא עוד יש כמה ברזים, תצטיידו. כי מחוץ לקיבוץ... מי שופכים. יש מים. כמה זמן עכשיו עשינו? עכשיו יש לנו שעה... על ההגעה לכאן היא מהכיכר המרכזית של טירה, פונים דרומה עד שמגיעים לשביל שממנו עכשיו אנחנו נעבור. אנשים עושים שם פיקניקים, מקום מומלץ בחודשים מרץ ופברואר. המחפורות לא היו רציפות, הכפר הייתה לו ועדה לאומית שהגנה עליו, הרבה פוליטיקה והיו שמירות ליליות, אבל זה לא היה כאמור מחפורת רציפה, ולכן התאפשר לחיילים ישראלים של ההנדסה הקרבית ושל חיל מודיעין השדה, מה שנקרא אז המחלקה הטכנית, להיכנס לתוך הכפר ולמפות את העמדות מהצד האחורי שלהם בזמן המלחמה, ואפילו להיכנס לתוך לב הכפר ולפוצץ את הבאר ולמקש את הדרכים שבהם הכוחות התגבור העיראקיים היו מגיעים לטירה מאזור קלקיליה ומאזור טייבה. שומעים אותי בכלל? אז תפעילו, אם אתם רוצים לשמוע. פיפו, תאר, לא תפתח פה. אתה זורק את הדרך האפורה הזאת. הפס הישר הזה זה דרך הדואר הממלוקית שהיא חוצה את השרון בקו ישר מג'לג'וליה. גשר לוד. היא חוצה, נכון, אבל באזור הזה... היא לא ממשיכה פה. היא ממשיכה לתוך הכפר והיא הולכת כמו סרגל. אבל היא דרך, יש כאן ריצוף אפילו, אם אתה תבוא בעונה שזה לא זרוע, אתה תראה אפילו אבני ריצוף. אנחנו מגיעים לשם? זה בעבר הירוק? איפה בדיוק? בין הירוק האחד לירוק השני יש פס, שזאת דרך הבריד הממלוקית, שבעזרת השם, אם ירצה השם, אנחנו נעשה מתישהו את זה בטיול ג'יפים לאורך הקטעים ששרדו ממנה. עכשיו אנחנו פונים ל... איפה קקון של ישו? קקון רחוקה עשרות קילומטר. אתה לא רואה אותה. לא, אנחנו... עד איפה הגיעו העיראקים? אנחנו פה, אנחנו בשטח, הנה העמדה העיראקית, אנחנו עכשיו הולכים אליה. בואו אחריי. כן. אני רוצה עוד הערה אחת, אני חושב שהיא חשובה, למרות שכבר עסקנו בה, שתנסה להעביר לכם באופן חד משמעי את התחושות שחברי רמת הקורג השונים הרגישו שהם הגיעו. אנחנו במאורעות 36-39. בשנת 37 ספרון לא נדבר על איך... הבית הגבוה הזה. זה בית באר. עם המגדל כזה? כן. כיתות לימוד? דור חברה אחת, דיברנו עליה, חייל פרוינד, וכנראה שזה היה הרבה מאוד בשבילה. כי הם כבר כתבו ספר, כי הם כבר כתבו
כבר כתבו ספר על איך היו המאורעות. מה אתם יכולים להבין מזה? הם היו אופטימיים. הם קברו אדם אחד והם לא ידעו עוד מה מצפה להם. כמובן שהמאורעות נמשכו, סיפרו לכם, המאורעות נמשכו עד 39, 38, 10 אנשים פה נהרגו, נמשכו קצת יותר, וכל השאר שמעתם לאורך הדרך. עכשיו, לגבי העניין הזה. על ציר הזמן זה קצת בלבול, אני לא יודעת כמה אנחנו אתם... אנחנו מסתדרים, אנחנו מסתדרים. אבל בגדול, אנחנו עכשיו מדברים על... עם הקמת המדינה. רמת הכובש, אין זמן לשמוע על הכרזות. אני חושב שגם רדיו כמעט לא היו. כן, אבל אף אחד לא היה ליד הרדיו, היה צריך לעבוד. אף אחד לא היה ליד הרדיו. הם מתכוונים לבאות. מתכוונים. שבועיים אחרי... אני מבקש מכל מי שקצת מתעניין בהיסטוריה לא להתבלבל. זו מידע שאספתי אותו רק במהלך השנים, רק אם לא היה שום תוכנית לכבוש את רמת הכובש. אבל אתם כולכם תודו שכשהם יושבים פה, שם חברי רמת הכובש, חברי רמת הכובש לא יודעים מה התוכניות שלהם. מבחינתם זה מישהו שכל רגע רוצה להשתלט עליהם. וכמובן, כל הצעות בגדול, מאחר שיש איזשהו קילומטר שמחזיקים בינינו לבינה, אתם יכולים להבין שמה שנקרא, מתוך היום יום, מתחווה איזשהו קו, קו, אני אקרא לו, החלפת סיגר עכשיו, קו החלפת סיגר. באמצע, במרכז השטח שבינינו. כל מה ש... מרב אני שם, חברי רמת הכובש, לפעמים היו יכולים לדבר, וכל מה שפה, אם רמת הכובש בדיוק אותה פחות אדמה, זה היה ממש נבול טוב עבור הערבים שבפועל שלנו. המצב הזה, המושב הזאת, שמעתם, הייתה בידי עיראקי רוב הזמן, והם שלטו פה, הם שלטו על רמת כובש, אתם רואים? אני לא צריך לתאר איזה בדיוק, אבל למעשה, בכל, היה אנשים כמובן להתקדם. לאורך המלחמה הזאת, אפלו פה 10 חברים, חלקם ישיר, נראה, בגטע בשביל דקה, אז לא ראו את זה. והמצד העיראק הזה, וכמובן, תותחים ארוכי טווח, מתקים. מה העיראקים כן רצו? העיראקים הגיעו נער, שצפת כוח הערבי, להשתתף בכוח הערבי גם. ומדי פעם להפעיל לחץ, כלומר, פעם פה כשיש איזה יתרד ולגבול כדי שלא כל הכוחות שלנו יתרצו ולגבול, או איזשהו מבצע אחר כדי שמתרחש במקום אחר, להפעיל את הלחץ של הכוחות הערבית, מאחר ואני חושב שתיאור כלשהו היה בין... אפשר להגיד מילה לעשות אותך? בבקשה, תראו מה שהיה, היה תוכנית כלל ערבי, תציג את עצמך. הייתה תוכנית כלל ערבית, שהכוונה פולשים דרך עבר הירדן, הסורים באים לצפון, המצרים מדרום, וכל הכוחות ביחד נפגשים בעפולה. ומעפולה עוברים למישור החוף וגומרים את הסיפורים היהודים. זה היה הרעיון. אם היו מבצעים את זה, זה היה הסוף של מדינת ישראל, כי עפולה חותכת את ארץ ישראל לכל הצדדים, צד מזרח, מערב, צפון, דרום. הבעיה הייתה שעבדאללה רצה את ירושלים. ברגע שהוא חצה את הירדן, הוא הוציא את כל התוכניות והכל, הזיז את כל התקופה שלו.
כאן, יש את דמיה. ונשארו באמת מבולבלים, לא הבינו, הירדנים עוזבים אותם, הסורים נפטרו שם בצפון, והם, לא היה לי כאילו פה, באמת, לא ידעו מה עושים הלאה. זאת אומרת, זה הבעיה שלהם. בסופו של דבר, הכל התפתח, הכל התקדר, אצלנו, אני חושב, הראשונה, והגיע הנשק, צ'כיה, וכל המקומות, ואז עם ישראל התאושש והגיב, ועצר את הפשיטה הזאת. אבל אם היו עושים, אני רוצה להוסיף עוד מילה על העיראקים. עוד מילה על העיראקים. העיראקים כן הלבישו אותנו, זה היה בקרבות על ג'נין. הכוונה הייתה לרדת מהגלבוע לכבוש את ג'נין, והם שם הגיעו שם, והם שם הרוגים לנו, ואת ג'נין בסוף. לא, כן, תכף. תספר על הקרב שהיה פה עם הנג'אדה שבאה מדרום, הפאזה. אתה חייב להם את זה, נו. אתה פה? אני רק בשביל... אני לפני... חודש. הבולט שבצד ימין שלא רואים מגדל, זה בית ברל. זה רעננה, זה כפר סבא. טוב, עוד פעם, על ציר הזמן אנחנו לוקחים מחודשיים, אפריל 48. חברי הקיבוץ כל בוקר קמים לעבד את... את השדות החקלאים שלהם שנמצאים באזור הזה. עוד קוריוז, כפי שירדנה סיפרה לכם, שרמת הקומות שלך על הקרקע, השטחים האלה כלל לא היו ברשותה. זה השטח המחנה, עוד שטח ממערב לקיבוץ, כאילו של פרדסים. פה הם אז רק קיבלו, שבעתיד השפיעו על הקרן הקיימת, יקנו עבורם שטחים, והם היו למעשה הגורם הדרבן העיקרי כדי לקנות שטחים ערביים שסובבו את כל הארץ, חלקם עובדים, חלקם לא. בגדול, בסוף שנות ה-30 הם גם זכו. וחלק מהשטחים האלה, חלקם, חורשה אבות לא. יעברו לרשותם, וקרן מקיים בתעביר, מה שנקרא, איך קוראים לזה היום? קרישי נדל"ן, קנו את זה מערבים לא בשביל לעשות פה משהו, אלא כדי שיהיה. וכשהערבים פינו את השטח, חברי רמת הכובש הפכו אותו לגן ירק. בכל בוקר, כשהעסק התחיל להתחמם, אנחנו מדברים על ה-20 באפריל, 48, הייתה יוצאת קבוצת אבטחה, נגיד פה 50 מטר מפה, 50 מטר לשם, עוד 50 מטר למה שנקרא שביל המסתיינים. אתם רואים את התוואי הזה של ההולכה החשמלי? עוד יותר שם, עבר כביש, או... זה נחל פולג. רועי תכף יספר לכם על כביש המסתיינים. היו שלוש עמדות, התפקיד של היחידה הזאת הייתה להבטיח את האנשים שעוד אותו יקומו לעבודת יומם. האנשים האלה מגיעים לשלושת העמדות ומחכים להם. הם היו עם חברי קיבוץ בעזרה של תגבורת שהייתה פה כבר בתקופה הזאת של אנשי הגנה. חמישה מהם נהרגים בקרב פנים אל פנים. באותו יום, ולזה יש כמה גרסאות, אבל היא לפחות אחת הגרסאות. בסוף אותו יום, המוכתר של רמת הכובש ניגש, למה אני אומר ניגש, לכפר מיסקי. זה ממש כמתחווי כמה מאות מטרים מאיתנו, ומודיע למוכתר, חביבי, פה הולך להיות משהו שחבל לכם להישאר פה. היות והיחסים היו כל כך טובים, למרות שלא רק הוא המליץ להם, הם הבינו את הרמז, בסוף אותו יום צריכים לקבור חמישה אנשים.
בית הקברות ראית איפה הוא נמצא, נכון? מעל מסקי. הם קוראים בבית הקברות? חמשת האנשים האלה, בעצם רק ארבע מהם, כי אחד באותו יום אפילו לא מצאו, וכשמצאו אותו למחרת, הוא נקבר בנחלת יצחק. בסוף אותו יום, אחר הצהריים, חברי רמת הכובש מלווים בקבורה את ארבעת חבריהם. בית הקברות, כפי שראיתם, ניצב בנקודה די גבוהה. בתחתית הגבעה ששם ניצב בית הקברות, את זה אף אחד לא סיפר לי, אבל אני חושב שלא יכול להיות אחרת. אם היו מסתכלים לתחתית הגבעה, הם היו רואים שורה ארוכה מאוד של ערבים, תושבי הכפר מיסקי, מתפנים אל עבר טיר. אז כל אחד יחשוב על הסיטואציה ויחייב אותה כמו שהוא בסדר. אפשר ברשות, כן. מה נשאר מהכפר הרבה? בכתובים כתוב שכאילו אנשי ההגנה, אתה מספר גם מוסתם, מגיע לאנשי מיסקי ואומר להם, זה נראה קצת סערורי כזה, אתה בא לשם ואתה מתפנות, מה? זה נשמע הגיוני? והם עשו את זה. אתה מכיר את תוכנית א'? כן. דברים שנמצאים... לא, זה כאילו אנשים ישלחו גם לטירה, אמרו תפנו, לכל מקום אמרו תפנו. שימון, יש לי שבע גרסאות, איזה מהם יותר טובה? זה מה שמראה, מרוב גרסאות כנראה שלא הייתה אף גרסה אמיתית. תקראו את הטנק של דגניה. דגניה, גם כן יש גרסאות. רגע, אז האיום עזר ולא צריך לעשות כלום. זה הסתדר בעצמו, בקיצור. פתר את עצמו. נגיד כמה מילים רק מהצד גם. מה שנקרא, מהצד השני של הגבעה זה לא רק המרזבה, זה גם הכפרים של המרזבה. למה יש פה אקליפטוסים? ולא אקליפטוסים נטיות יהודיות. דבר מוזר, תמוה, נדיר, זה חורשת האקליפטוסים של רמת הכובש עוד לפני שהייתה רמת הכובש, ובערבית היא נקראת קניית אבו אילבי. מי הוא אבו אילבי? יש כמה גרסאות. מה הסיפור שלה? יש כמה גרסאות. הסביר ביותר, שזה אדם מקלקיליה שאמר, אנחנו נעשה תעשיית עץ ערבית, ולא נלך ונקנה את העצים מיער חדרה, אז הוא בא ונטע כאן את האקליפטוסים האלה. עכשיו, הערבים, גם הם עסקו הרבה מאוד בקרבות רמת הכובש, אבל מהזווית של טירה. והיום, כמו שיש כאן את מישהו שאל כאן, שמעון שאל אותנו, מדוע הם אמרו להם ללכת והם התפנו, אז גם באותה מידה אנשי טירה שואלים את עצמם איך הם שרדו, וכל מיני דברים שלהם גם מחדלים בצד שלהם, והם מספרים סיפורים כדי להצדיק או להסביר או איך קרה שהכפר הזה ננטש בלי שנורתה עירייה והכפר הזה שרד. אז הם מרבים לדבר על הנג'אדה, על הפאזה שעשו כפרי ההר. כל אימת שהיה התקפה ישראלית על טירה, והיו שלוש כאלה, אחת ב-17, 18 למאי, אחר כך מה התאריכים של ההתקפות, יוסי? איזה? על טירה, שלוש ההתקפות. אחת, כפי שאמרנו, ב-14 במאי. 14 במאי האחת. השנייה ב-29 במאי. השנייה ב-29 במאי. זה כבר היה אחרי שהעיראקים היו... אחרי שהעיראקים כבר היו נמצאים. וכבשו כמעט את גאולים. ובמערכת גאולים, נכון. והפעם אחר העונה בינואר 49? ובינואר 49 זה ניסיון כזה, אתה יודע... ינואר 49. אם אתה קורא לקטע של כפר הס, זה לא כפר... ניסיון כיבוש, כי הם היו משוכנעים שהם הולכים לכבוש. 45 האלה... היו כל צד היה משוכנע שהם יבואו. אז הערבים, בהתקפה השנייה על טירה, הכוח שלנו ניסה לעשות תנועת מלקחיים. 29 במאי. כן, 29 במאי, לעשות תנועת מלקחיים. אחד באו מאזור של תל מונד, כפר עבודה, מה שהיום המוסד ילדים, והשני בא מרמת הכובש מדרום וניסו לאגף את טירה. הכוח הזה... באותו יום רמת הכובש אמרה על עצמה, לא היה שום כוח שהגיע ממנו. מהצד הדרומי, מפה. לא הגיע באותו יום רמת הכובש כלום. הוא יודע יותר ממני, לא מתווכח. ניסו לכבוש את טירה, הכוח הובס, ואז הערבים מזמנים את כפרי ההר, והם פורצים פה בדרך הזאת ומגיעים כמעט עד לכביש. כפר סבא טירה, ואפילו ערבי אחד טוען שהוא תלה דגל ערבי על גדר הקיבוץ. מה שאנחנו כן יודעים שהמוצב הזה נתפס מחדש על ידי ערבים. הכוחות העיראקים חונים פה עד ינואר 49, כאשר כוח גולני בא במחטף, מצליח לשחרר את הגבעה. לא מחטף, מה מחטף? כבש את הגבעה, ולאחר מכן
הכוחות הערבים הצליחו לכבוש אותה מחדש, והיא הייתה בידיים הערביות עד למסירת המשולש במאי 49. כן. ממש. עכשיו אם תסתכלו כאן מסביב, אולי תמצאו עוד את מאות הכלים שעוד מפוזרים פה, שהם מעידים על הקרב. ברשותכם עכשיו אנחנו נתקדם לכיוון השער של הקיבוץ. אני מבטיח לכם שיפתחו לנו מבלי לפתוח עלינו באש, נכון יוסי? איך זה גבעה 86? זה גבעה 83. רגע, מה זה תנועת הכלים שאתה מדבר פה? מה זה תנועת הכלים? איך אפשר לראות כאן משהו? יש... כן, אנחנו עכשיו הולכים, יוצאים, חוזרים לקיבוץ. ועל הדרך גם אנחנו נדבר כמה מילים על דרך המסתננים של... נשארו בטירה או שבחורה? כן, יש בטירה. זאת אומרת, כל תושבי מסקי היום הם תושבי טירה? לא, אנחנו נשארנו. תושבי מסקה שאנשים שואלים עליהם, צעד הוגן משפחות. יש בהם משפחה אחת שהייתה גדולה בכפר, קוראים לה משפחת שבטה. והמשפחה הזאת הייתה עובדת בתל אשר, שהזכרנו אותו כבר, תל אשר בקצה הצפוני של שדה וארבוג היום. הם עבדו אצל משפחת פינטוב, שהחותן שלהם היה דאדו. לא? הרמטכ"ל הראשון. דאדו? לא. דורי, סליחה. טוב, אני מזרחן, אני לא... צר לי על זה, באמת בושה שלי. והוא דאג שישאירו אותם אחרי שנמסר המשולש לישראל. הם היום חיים בטירה, רובם משתייכים לתנועה הקומוניסטית, ויש להם גם מאפיית קונפיטורות מאוד טובה בכניסה לכפר, שנקראת אבו עדלי. עכשיו אנחנו נסתכל, אנחנו עכשיו יורדים במורד הגבעה. מי שיסתכל מקודם וראה את המחפות שקיימות כאן מהצד השני של המתלול הזה, של הסוללת הפר הזאת, הרי המחפורות האלה ממשיכות גם דרומה. עכשיו אנחנו, אני בראש התחלוכה, שיירה, שם לב שאנחנו מגיעים לשקע נמוך. וכמו שאמרתי מקודם, השקע הזה נקרא בערבית טריק אל מותסלילין, ובעברית דרך המסתננים. בשנות ה-50, כן, פה, ממש איפה שיש עכשיו ענן שעושה צל, שמה. הדרך הזאת הייתה אפיק חדירה עיקרי של... מישהו שכח תרמיל שם למעלה. מי שיכול להסתכל לראות אם שכחו את התיק? התיק נמצא, בסדר. בוא נראה. בוא נראה מה רצינו. דרך המסתננים. דרך המסתננים, כן, צריך למצוא, עשיתי כמה נקודות. אני רוצה להגיד אותן. אוקיי. עכשיו, דרך הזאת חדרו מחבלי הפדאין, בין אלה שעשו את הפיגועים המפורסמים ברשפון וביקום, עם השחטת הגופות וחטיפת האישה היהודיה והבאתה לטירה, שם היא שעתה כמה ימים עד שהחזירו אותה מבלי שפגעו בה. דרך האום. אם אנחנו עכשיו נסתכל רגע לשמאלנו, מה אנחנו רואים? ומעבר למאגר המים אנחנו רואים את טריק אל-בריד, או דרך הסולטן, טריק הסולטן שהזכרנו, ומיד אפשר לראות כאן את היישוב צופים, את ההתיישבות צופים, שם איפה שהאנטנות והמתק. כאן זה סופין, זה השכונה הערבית, וצופים פה על ראש ההר. וקלקיליה. האזור הזה, פתחת קלקיליה, כמו שהוא נקרא במונח הגיאוגרפי, היה אזור ההתארגנות של אותן כנופיות שחדרו לישראל. עכשיו, הם ניצלו מדריכים מקומיים שהם הביאו מהכפרים שנעזבו בתוך האזור הישראלי. עכשיו, ההסתננות היא לא הייתה רק פלילית, ואנחנו יודעים את זה היום הרבה יותר טוב, הייתה הסתננות גם מהאזור הערבי תחת ממשל צבאי שהיה תחת עוצר בלילה, לבין האזור היהודי בתחומי המדינה. פעילות זו קשורה בהברחת מוצרי מזון, סיגריות ומוצרים אחרים מהאזור הערבי ליהודי. השתתפו בבני טירה בסיוע ידידים יהודים במושבים באזור, אם זה צופית ואם זה תל אשר ואם זה שדה וארבורג. עכשיו, מג"ב ומשטרת ישראל הציבו לעתים הערבים פה על הציר, ולא אחת הצליחו לתפוס וגם להרוג חלק מהמסתננים האלה. ואנחנו עכשיו, בחוזרנו לקיבוץ, אנחנו בעצם הולכים בתוואי מאוד מאוד קרוב לאותה דרך הסתננות.
וזהו. תצביע אותו על חבר'ה. ככה, מי שיכול לראות, תסתכלו על חן היד שלי מכוונת. אתם רואים את הגבעה הקרובה אלינו, המיוערת קיבוץ אייל. אייל. אייל, אייל. עכשיו תלכו מצד שמאל שלו, יש גם שם משלט עירה מאוד חצוב בסלע שמור להפליא, אבל מעליו אפשר לראות גבעה. שעל הגבעה הזאת יש יישוב יהודי שנקרא צופים. ליד הצופים יש שם גם את האנטנה, אפשר לראות את זה. מהצד השני של הגבעה אפשר לראות את הכפר הערבי ג'יוס, שמשם באו ראשוני המתיישבים במסקה. אם נלך פה ימינה... ג'יוס זה עם הברושים? ג'יוס, כן, זה הברושים עם המנהרת ומגדל המים. תן לי אחריך מילה. אם נסתכל פה, אפשר לראות את הכיפה המוזבת. יש הרבה שיח בתקשורת בשנים האחרונות על המעורבות הטורקית הגוברת בארץ והניסיון לעשות איסלאמיזציה ולתקוע פה יתד. אז אחת הדוגמאות המובהקות לכך הוא מסגד מוחמד פתח, שהוא הסולטן שכבש את איסטנבול, הוא נחשב דמות גיבורה בתרבות הטורקית, והם הקדישו לו מסגד כאן בראש הגבעה של צופים, ששם, כמו שאמרתי מקודם, הייתה גם מפקדה עיראקית במלחמת העצמאות, ולאחריה הייתה שם מפקדת חטיבה ירדנית, חטיבה מרחבית, עם תותחי לונג ג'ון שהפציצו, לונג טום שהפציצו, לונג טום הפציצו תל אביב 40 קילומטר. ושוב, תחשבו שלפני שהייתה גדר, זו הייתה פה טלטלית פשוטה. באזור הזה עוד נשארו פרדסים ערביים שבעליהם לא עזבו את המדינה, כמו למשל משפחת שנטי ואנשים מטירה, והיה כאן מאוד נוח להסתנן. ועכשיו אני אעביר את השרביט פה ליוסי. קודם כל, עוד פעם תצטרכו להפעיל את הדמיון, למרות שזה נראה ממש כמו גבעות השרון, השטח הוא כבר ממש לא כפי שהוא היה. אתם יכולים להבין שלצורך עיבוד חקלאי, יותר נוח לאבד שטחים יותר ישרים, אז כאן היו ככה תזוזות של קרקע מפה לשם, אבל לא משל זה עצרתי. אתם רואים את הזית הזה? הזית הזה משמר חורשת זיתים שהייתה מעובדת על ידי ערבי קלקיליה ושימשה מסתור לאותה יחידה, לאותם ערבים שהרגו פה את החמישה אנשים ב-20 באפריל 48. אבל מה שאותי מעניין בתור אגן שמתאים לך בצפרות, שלפני שבועיים בדיוק נחתה פה על שדה שלף להקת אגורים. זה היה פשוט נפלא. מאוד מסתננים מהאוויר. הפיצונים. מה מגדלים? אבל הם ממשיכים. אנחנו עכשיו הולכים וזהו, סיימנו. זה גור שלכם. או גיל אחר, בהתאם לעונה. בואו אחריי. רואי, אותו שביל מסתננים היה בדרום. גם? אותו שביל מסתננים. היה בכל מקום היה. אבל זה אחד מהם. זה לא יהיה, לא אמרנו שזה ייחודי. זה הייתה מכה אזורית, אבל מה? לא אזורית, ארצית. ארצית? אתה יודע שאנשי... אתה צריך לשלוח לדבר, שהבאדם משלח לי מייל. מי שתקף פתק עליך, תשלח. למה? אני גם לא הולך לתפיס לך, חבל לי על ההתעסקות של שעתיים. מה? תני את הפלאפון, שתקף לו במסר, תני את הטלפון, אני אשלח לו אס-אמס עם הפלאפון.